יום אחד הלכתי לישיבה, עברתי בכותל המערבי, ועצר אותי איזה יהודי אחד, וזה אומר, אני הבאתי את הבן שלי לפה, מחוץ לארץ, וכשהוא הגיע לכותל המערבי, הוא התחיל לבכות פשוט. והוא שואל אותי, אבא, למה אני בוכה? והאמת היא שהוא ככה מספר לי, לא ידעתי להסביר לו, אז אולי הייתה מוכן להסביר לו. ואמרתי לו, אתה רואה? לא צריך הסברים, זאת ירושלים. זה שפה הגעת למקום, לפני שהכרת אותו בכלל, ואתה מוריד פה דמעות, זאת ירושלים. כל אחד קשור למקום הזה, אפילו אם הוא לא מודע לכך. כשהוא מגיע לכאן ורואה את המקום, נפגש איתו, הוא מגלה את הקשר של הלב היהודי שלו פנימה. מי שמגיע לכאן, המחשבה שלו לא הייתה להגיע ל-33 שנה, הגענו לשנה אחת, והמקום שאב אותנו. נמשכנו אל התורה, נמשכנו אל הגודל, נמשכנו אל חורבות ירושלים, לחצרות בית השם. הציפייה לחזור לירושלים הייתה ציפייה של דורות שלמים, וזה כמובן לוקח את האדם למקום שהחיים שלו הם לא רק במסגרת משמעות החיים המצומצמת, האישית של אדם פרטי, אלא ממש במסגרת המשמעות של עם שלם. אתה במרכז הצבים. ירושלים זה לב. אז פה הייתי אומר, זה המרכז של הלב, המקום הכי חזק. לפני כמה ימים אני שמעתי את הנאום שאמר דוד בן גוריון, כשביקשו ממנו לחנוך את קיבוץ יודבתה. אז כולם חשבו שהוא יעשה קיבוץ ארוך. הוא אמר בסך הכל 3 מילים. העיזו, התמידו, תצליחו. אני הייתי מוסיף עליו בעזרת השם. אז להיות פה זה להעיז, להתמיד, וברוך השם, להצליח גם בגדול. להצליח בגדול. אבא ששואל אותי, אומר, אבא, תגיד, למה אתה... למה עשית רק 1.5 שנה צבא? כאילו, מה? אמרתי לו, אני 33 שנה פה במילואים. פותח ציר. אין לי ספק שכל אדם שלומד כאן, הוא מביא את התורה הירושלמית שלו לכל מקום שהוא נמצא בו. ממש כמו דברי הפסוק, אם מציון תצא תורה, הוא דבר השם ירושלים. את כל בניין האמונה והאישיות שלי קיבלתי פה. לאור זה אני הולך. כל מה שאני עושה זה מכוח הישיבה. אני בא לפה 10 דקות, 15 דקות, אני רואה את החבר'ה לומדים, את הרבנים שאני אוהב, אני רואה. זה ממלא אותי כל היום, כמו בית, זה בית. שנים מיוחדות שמעצבות את האישיות ברמות מטורפות, רק במבט של 20, 30, 40 שנה, אתה מתחיל להבין מה נוצר באותם השנים, חיי תורה. איך לחיות את התורה ברבדים הכי פשוטים של החיים. אתה גרגיר קטן של דבר מאוד גדול. ובסוף האוויר התמים הזה שזורם פה ו... יושב בבית מדרש, הוא מרגישים שהוא מאיר אנשים לחיים, ישיבה בלב העיר העתיקה שבונה את כל שאר האומה. זוכר את הלהט, את ההבנה שעושים משהו חשוב, זה בונה אותנו וזה נתן לי כוחות עצומים להמשך. מתרגש לפגוש פה את האנשים. האמת היא שעד המפגש פה, והיה לי, אני חשבתי שחשוב לכם, אז התברר שזה עוד לא כנראה יותר חשוב לי. שכחתי כמה אני אוהב את המקום אולי אפילו. כל מי שעבר פה בישיבה, התעצב. ואני לא יודע במה, הוא יחליט במה, אבל הוא לא יכול להגיד שהישיבה לא עיצבה אותו. ואני חושב שאתה נפגש עם בוגרים של עטרת בארץ, אתה יודע שיש להם משקפיים אחרות. משקפיים שמסתכלים על עם ישראל בצורה מסוימת. משקפיים שמסתכלים על התורה בצורה מסוימת. משקפיים שמסתכלים על המשפחה בצורה מסוימת. וגם על מורכבויות. לפעמים יש עליות, ירידות. איך אתה מתבונן על זה? עטרת זה המקום הכי אופטימי בעולם. אספקה! כבר אז, דבר תורה של הצהריים בבוקר,
היה מאוד משמעותי, כבר אז. נו, כולם מכירים ספר הכוזרי, שיחשפו לירושלים בתכלית הכוסף. זה לא כסף, זה תשוקה. ומי שלא גר בירושלים, הוא יכול לעזור לאלה שגרים בירושלים. אז יש לו חלק בירושלים. עם צריך צבא, עם צריך כלכלה, אבל עם צריך נשמה, עם צריך רוח, לכן העם צריך את ירושלים. ירושלים היא עיר שצריכה להיבנות. היא עדיין לא נגמרה את הבנייה שלה. הדרך ארוכה מאוד של חיזוק ההתיישבות היהודית. כל שיהיו פה יותר יהודים, תהיה פה ישיבה יותר גדולה, תלמידים שישבו וילמדו פה, ילכו ברחובות בדרך מבית המדרש לפנימיה וכו', זה ישנה את כללי המשחק בירושלים. זה יכריע את עתידה של ירושלים. אני חושב שאסור להזניח את בנייניה של ירושלים ואת תפארתה של ירושלים. אמרתי פה פעם לתלמידים שזו צריכה להיות משימה לאומית, אבל בינתיים אנחנו רואים את עצמנו כשליחים, ובעזרת עוד הרבה מאוד אנשים טובים מעם ישראל שרואים את עצמם גם כן שליחים ושותפים אלינו, להגדיל ולפאר את בניינה של ירושלים בתורתה. כשהישיבה הזאת פה תגדל ותפרח ותהיה תפארת ביופייה, בפארה, בגודלה, ברוחניותה, זה מביא ברכה לכל עולם הישיבות ועוצמה לאומה כולה. חובה של עטרת כהנים, של כל בני תורה, היא לעורר את העם שלא רק שיחצה את אבניה ואת אפרה, אלא שהעם יחיה ברמה כזו שיתבגר ויתעלה עד כדי שידע שום קודש. תמיד, תמיד, תמיד הישיבה הייתה עוגן לכל החיים, זכות, אולי גם חובה, אולי בעיקר חובה. אני קורא לכל הבוגרים שלמדו פה, כולנו גדלנו פה, כולנו אוהבים את הישיבה, קיבלנו פה את היסודות של החיים שלנו, ועכשיו יש הזדמנות פז להיות שותפים בבניין הישיבה, בבניין ירושלים. מצווה גדולה מי ששותף ללימוד התורה כאן. מצווה גדולה מי ששותף לבניין ירושלים. על המצווה הזאת הוא יקבל שכר מן השמיים. אין צורך לברך אותו. המצווה עצמה מביאה ברכה. אבל כיוון שאני כהן, יש לי מצווה לברך. אני לא מברך בשמי. אני מברך בשם הקדוש ברוך הוא. יברך אדוני וישמרך, יר אדוני פניו אליך וחונקה, יצא אדוני פניו אליך, ישם לך שלום.